סימן תוף ריש למד תס סעיף ג' אכילה בסוכה בליל יום טוב או ראשון חויבו. אף על פי שלעיל בסעיף בייס מבואר שמותר לאכול ארעי מחוץ לסוכה, כמה נחשבת לאכיל ארעי עד כבייצה פס מותר לאכול מחוץ לסוכה? עד כבייצה פס זה נחשב לאכיל ארעי ומותר לאכול אותה מחוץ לסוכה. כל זה אמור בשאר היום טב, אבל בליל יום טוב הראשון של חג, אפילו בכזייס בלבד, חייבים לאכול את זה בסוכה. ולמה? כיוון שאכיל כזייס בליל יום טוב ראשון היא אכילה חשובה, ואסור לאכול אותה מחוץ לסוכה. אפילו אוכל כזייס פס יוצו ידי חויבוסוי. גם אם הוא אכל כזית פת בלבד, הוא יצא ידי חויבס אכיל הסוכה בלילה הראשון. המשתבורי מסביר שלומדים תסבוב תסבוב בחג המצויס, כמו שבחג המצויס, כמו שלגבי אכיל הסמצו, אז בכזית דוגון הוא יוצא ידי חויבס אכיל הסמצו, הוא הדין גם לגבי סוכה, בכזית פס הוא יוצא ידי חויבס אכיל הסוכה. מכאן ואילך רשוס, בשאר הלילות, בשאר הימים של חג הסוכה, זה רשות רוצו לאכול סעודה סויד בסוכה. רוצו אינו אויכל כל זין אלא פירות וכליות חוץ לסוכה. אוכל כדין אכילת מצה בפסח, כמו שלגבי מצו בפסח הדין הוא שבשאר ימות הפסח הוא לא חייב לאכול מצו, הוא יכול לאכול שאר פירות וירקות. אותו דבר גם לגבי סוכה, החובה לאכול כזית בסוכה זה רק בלילה הראשון. אומר הרמו, ולא יאכל בלילה ראשונו עד שיהיה ודאי לילה. המשתבור מסביר שכשם שלגבי אכילת מצו בליל פסח כתוב שם בו ערב תאכלו מצויס, והכוונה מי שתחשך, ואם הוא ברך בין השמושת והוא אכל כזייס, הוא צריך לחזור ולאכול כזית בלילה. אותו דבר לגבי כזייס שבחג הסוכס, הוא צריך שוב לחזור ולאכול עד שיהיה ודאי לילה. ולא יאכל בלילה ראשונו עד שיהיה ודאי לילה, ויאכל קודם חצויס לילה. כשם שלגבי מצו צריך שיוכל את זה קודם חצויס, אותו דבר גם לגבי הכזייס שצריך לאכול בסוכה, צריך לאכול קודם חצויס לילה. ולא יאכל ביוי מחצויס ואילך, כדי שיאכל בסוכה לתאובוין דום ידע חילס מצו. אומר המשנבור סיף קוטן יוטס, בליל יום טוב או ראשון חויבו. זה הולך על מה שכתוב בשולחון ערוך, אכילה בסוכה בליל יום טוב או ראשון חויבו. אומר המשנבור רוצה לא אמר, ובליל יום טוב או ראשון מחויב לאכול בסוכה, ואפילו אם אינו אוכל אלא כזית בלבד, מה שאין כן מליל זה ועלה, אפילו בשבס ויום טוב מחויב לאכול פת, אינו מחויב לאכול בסוכה, אלא אם אוכל יותר מכבית צדה ואכילס קבע. ואתם דלילה זה חומר דגמרינם תסבוב תסבוב בחג המצויס, מה עושם רק לילה ראשון או חויבו מכאן ואילך רשוס לעניין סוכה. כלומר, אף על פי שבשאר ימות החג אדם שאוכל פס פוחס מכביצה הדין הוא, או אפילו כביצה ממש הדין הוא שהוא לא חייב בשביל זה להיות בסוכה, כי זה נחשב כאכילס ארעי אני מילה בשאר ימי החג. אבל בליל יום טוב או ראשון, ליל יום טוב או ראשון זה חובה לאכול, חובה לאכול כזית בסוכה. אז לכן גם בשיעור של כזית הדין הוא שאסור לאכול את זה מחוץ לסוכה. כזייס בשעה, אם הוא אכל כזייס פס הוא יצא ידי חויבס אכילה בסוכה. אומר המשנה ברורה, דקייבו נגמרינן מחג המצויס לגמרי גמינן מינו, מה עושם בכזייס דוגון אף אוכה בכזייס דוגון פס. אפילו אוכל כזייס פס יוצא ידי חויבוסוי ולא מיני תרגימה דספי כדוי רייסאו, וגם לא פס קיסנין אלו פס גומור. לא מיני תרגימה ולא פס אבו בקיסנין, אלא צריך לאכול דווקא פת. יוצא ידי חויבוסוי, אם הוא אוכל כזית פת הוא יצא ידי חויבוסוי, דאף על גבדה בשאר היומים שיעור אכילה חוץ לסוכה בכביצה. אבל ליל ראשון שהוא חויבו תפי, אפילו לא יבואי למיכל אלו כזייס, אוסור לאכול מחוץ לסוכה. אילכך יוצא בונה מידי סוכה, וצריך לברך על זה לישב בסוכה.
והיינו כשאין לו יותר, אבל אם יש לו יותר, בוודאי מן הנכון שיוכל יויסר מקבייצה לצאת גם דעת הפוסקים שסוברים שלצאת ידי מצווס עשה בעינן שיוכל שיעור המחייב לאכול בסוכה כל שיבה, דהיינו יויסר מקבייצה. כלומר, לכתחילה ראוי לאכול בלילה הראשון שיעור יויסר מקבייצה, שיעור כזה שבשאר ימות החג זה נחשב להכיל הסקבע שאסור לו לאכול אותו מחוץ לסוכה, אבל עיקר הדלבד יוצאים ידי חויבס אכילה בסוכה. וכוסבו האחרוינים דבעינן שלו ישעה באכילתו, באכילת הגזית יותר מכדי אכילת פרס. כל זין. על מה הולך כל זין? זה הולך על מה שכתוב, על מה שכתוב בשולחון ערוך, שבשאר ימות החג, אז אם הוא רצה, הוא לא צריך בכלל לאכול. אומר המשנה ברורה, היינו בכל המועד, אבל בשבת ויום טוב צריך לאכול כזית פת, אך לא יבוא עיסוק. למה? כיוון שבשיעור של כזית זה נחשב כאכילס ארעי, ולא צריך בשביל זה סוכה. ועבדה בסימן ריש צדיקה לפקוטה ומוגן אברום. ולסעוד אס שבת צורך גם כן כביצו ויויסר, כדי דלאה וסעוד אס קבע. אוסום למצווה בעלמה, לכתחילה, אבל בדיעבד די בכזית בלבד. כדין אכילת מצו בפסח, כמו שלגבי מצו בפסח, הדין הוא בשאר ימות החג לא צריך לאכול מצה, אלא הוא יכול לאכול שאר דברים, אותו דבר לעניין סוכס. אומר המשנה ברורה ספקות מחוב ד', נסתפקתי לפי מה שידוע דעת הגרו, דמצווה לאכול מצה כל שבעת ימי פסח כפשטי דקרו שבעת ימים תוריך לומצויס, אלא דמצווה סעור רק בערב, מה שאין כן אחר כך הוא רק מצווה בעלמה, אפשר דועדי נוחם מצווה לכתחילה לאכול פת כל זין ימים ולברך לישב בסוכה. ודאי לילה חוף אי, מה כתוב? כתוב ברמו שלא יאכל בלילה ראשונה עד שיהיה ודאי לילה. אומר המשנה ברורה, דאכיל הסוכה בלילה ראשונה הוא דובי דאכיל מצו בליל פסח, כמו שבליל פסח דחסיב בי בו ערב תוריך לומצו ישבעינו משתך שח, אותו דבר גם לגבי סוכות צריך לאכול כזית בסוכה דווקא משתך שח. ואם בירך בין השמושס ואוכל כזית צריך לחזור ולאכול כזית בלילה ודאי, אבל בירקס לישב בסוכה לא יבורך שייניס, סופק ברוכס לאוקל. אולי בין השמושת כבר נחשב ללילה, ממילא הוא כבר קיים בזה את המצווה, אז לכן, לכתחילה צריך לאכול את הכזית של סוכס רק בלילה ממש. אבל בדיעבד אם הוא אכל את זה בין השמושת, יאכל שוב ולא יברך. ואותו דבר, קודם חצויס לילה כשם שלגבי פסח, דום יד דמצו דבעינן שיוכלנו קודם חצויס. כדמוכר בסימן תופה אין זין סעיף א', ובדיעבד אם לא אכל קודם חצויס, חייב לאכול אחר חצויס. וגם במצו דיני אוכי, כמו שגוספנו בסימן תופה אין זין, ויוכל לברך לישב בסוכה, ורק שאז דינו כשאר ימי סוכה, שאין לברך לישב בסוכה, עד שיוכל יותר מכביצה. כלומר, שאם עבר חצות שיוכל, אבל אז לא מספיק בכזית, אלא צריך לברך לישב, צריך לאכול יותר מכביצה, כדי שיוכל לברך לישב בסוכו. סליחה, לא שצריך לאכול כדי שיוכל לברך, אלא רק אם הוא אוכל יותר מכביצה, אז הוא יכול לברך. מחצויס ואילך, האחרונים הסכימו לדינה דינו אסור כי אם מתחילת שעה רביעית אחר חצות היום. וכמו שפוסק המחבר בסימן תוף עין א', אין שום. מה שכתוב ברמו שלא יאכל ביום מחצויס הלילה, כדי שיאכל בסוכה לתאוב ואין דוביה דאכיל אסמצו, אז האחרונים הסכימו שזה רק מישור רביס אחר חצויס היום.